לאופציה החלופית הזאת, לדעתך, האם ניתן באמצעים שיש בידיכם, אפילו היום במרכז, להחליף את ניתוחי האימון האלה בכלבים לצורכי אימון וטיפולי טראומה? להחליף באופן מלא אני לא יכול להעריך עדיין, משום שאנחנו עדיין לא מצויים עוד לא הכרנו את הבובה שעליה דובר. זו בובה של חברה אמריקאית בשם סימולאב. אני אכן נמצא במגעים עם הקבוצה הזו. הבובה הזאת עוד לא יצאה מתחומי ארצות הברית. ייקח קצת זמן עד שהם יאפשרו את הגעתה למקומות אחרים, היא גם לא הגיעה לאירופה. אבל יש בתוך כל עולם הסימולציה הרפואית הרבה מאוד אופציות, חלופות לאימון, וצריך לזכור שהחלופות האלה שאנחנו משתמשים בהן כחלופות לאימון ותרגול אנשי רפואה, בראש ובראשונה באות לתרגל אנשים בתחום בשביל שלא ניפגש עם האדם הפצוע לראשונה בלי שתורגלנו. באותו קונטקסט גם כמובן האימון על כלבים נכון לרגע זה, ועל אותו קונטקסט גם כמובן האימון בבובות חלופיות, כפי שיש אצלנו במרכז, בשיבא, במרכז הרפואי שיבא, פתחנו מרכז ארצי לסימולציה רפואית. זה מרכז שקרוי מסר. יש לו מסר ערכי, חינוכי, לאמן ככל הניתן יותר אנשי רפואה באמצעים חלופיים לאדם עצמו, לחולה האמיתי. וזה מודל שהולך על כל היריעה, מהאימון על בובות מאוד מתקדמות, כפי אפשר לראות, אני חושב פה עכשיו בסרט, שהן במקרה הזה לא דומות כל כך לחלופה שעליה דובר על ידי דוקטור פייגין, אלא אלה בובות אינטראקטיביות מאוד דינמיות. הבובה מדברת, הבובה מאפשרת לתת לה תרופות, לבצע לא מעט פעולות חודרניות, כמו נקז בחזה, וכמו שרואים פה החדרת צינור לתוך הקנה. הייחוד בה זה שזה לא בובה שמשחקים בכאילו, אלא זו בובה שבאמת מגיבה. אתה נותן לצוות רפואי להתאמן על הבובה במודל זה או אחר, והיא בהחלט מגיבה על פי הפעולות שתעשה, נכונות או לא נכונות. ואתה נכון להיום במרכז אצלכם, אבל אני מבינה, אין חלופה בעצם בובתית או סימולטורית כזאת או אחרת לניתוחים הספציפיים האלה שעולים בחייהם של מאות כלבים. לא, הבובות האלה בהחלט מאפשרות לא מעט מהפרוצדורות או מהפעולות שעליהן דובר, שמתורגלות על כלבים נכון להיום וניתנות לתרגול גם על הבובות האלה, רק שיש מחיר לכל אחד מהסוגים. גם בכלב יש את המחיר שכולנו מכירים בו של חיי כלב, ואין לאף אחד עניין, אני חושב, אין עוררין שצריך לחסוך ככל הניתן. יש בבובות האלה את החסרונות שלהן, כי אין בהן דם, אין בהן רקמות שדומות לרקמות אדם. אבל בגדול אני חושב שכל עולם הסימולציה הרפואית מתקרב לרגעים שבהם נוכל לעשות הרבה מאוד, להשתמש בחלופות גם לבעלי חיים, לפחות לצרכים של אימון ותרגול. אני לא כל כך בטוח לצרכים של מחקר רפואי, אבל זה בהחלט נושא אחר. בואו נקווה שאכן משהו באמת יוכל להציל את חיים של הכלבים האלה. דוקטור אמיתי זיו, מנהל המרכז הארצי לסימולציה, תודה רבה לך. דוקטור פייגין מבית החולים שערי צדק, תודה רבה גם לך.